הורים יקרים, בני נוער חביבים, ילדים מתוקים. החמאס הוציא סרטי זוועה עם מראות קשים. וממש בשעות אלו, עיתונאים מכל העולם באים ומתעדים את מראות הזוועה מעוטף עזה. אני רוצה לבקש, תימנעו מלראות את הסרטים הזוועתיים הללו. הורים, בני נוער, ילדים, זה אסור, כי אסור לנו להזיק לגוף ולנפש. אסור לנו גם לפגוע בכבוד המת. צריך כן לדבר, לשתף על הזוועות הנוראיות, אבל לא לחשף לסרטים. נתפלל שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יושיע אותנו ויציל אותנו מהצרה הצרורה הזו, ושנתבשר בשורות טובות, אמן.